לחימה בעזה ממשיכה לגבות מחיר דמים כבד. בעזה מתנהלת לחימה, ואפילו לחימה עיקשת באזור ג'באליה. אותם חמישה לוחמים שנפלו שם, אחד קצין במילואים בלוטר, נהרג מירי צלפים. הצוות של היחידה ללוחמה בטרור של אילת מקים מערב צלפים בג'באליה, וצלף של חמאס מזהה אותם, ולצערנו מצליח לצטוף ולהרוג את רב סרן איתמר לוין פרידמן. תקרית אחרת בבית לאיה, ושם כוח של יחידת כפיר נכנס למבנה בקומה הראשונה, סופג RPG שנורא מבחוץ, ולצערנו הפגיעה הזאת הורגת ארבעה מהלוחמים. יש עדיין לחימה שם, והיא אפילו מתרחבת ביממה האחרונה לאזור בית לאיה ובית חנון. זה עוד יכול לערוך מספר שבועות. השאלה היא כבר שאלה של מחיר מול הישג. תשמע, אפשר להמשיך ולגרוס את עזה שנים קדימה, ואחרי שנגמור את ג'באליה, אז יש זיתון ויש תופח ויש רימל ויש מיליון מקומות שאפשר להשקיע בהם חודשים ועשרות חללים. אנחנו מגיעים למקום שבו המחיר מתחיל להיות גבוה מההישג שאנחנו מביאים. ישנה תמיד שאלת השאלות על מה אנחנו נהרגים. השאלה מה המטרה, מתי זה יסתיים, לאן אנחנו חותרים, כמה זמן זה עוד יימשך. מאות חיילים הרוגים, נדמה לי זה מתקרב כבר ל-800 חיילים. מלחמה שעולה מיליארד שקל ביום, עם כל הבידוד והמחירים מסביב. נדמה לי שהגיע הזמן להגדיר מטרה כוללת למלחמה בעזה ולסיימה עם החטופים. 787 לוחמי צה"ל, לוחמים וחיילים, נהרגו מתחילת המלחמה. שנה וחודש אחרי המלחמה, יש בכל זאת דרך להקטין את מספר החיילים הנופלים. בוודאי. הדרך הנכונה והפשוטה היא לסיים את המלחמה, וישראל צריכה להכריז שהיא מוכנה לסיים את המלחמה, להוציא את כל כוחות צה"ל מעזה, תמורת עסקת חטופים אחת כאן ועכשיו. מי שאומר לא צריך להמשיך להילחם, לכאורה מייצר פה את התחושה שאם נמשיך להילחם, נגיע אוטוטו, תוך כמה חודשים, לאותו ניצחון מוחלט, וזה לא יקרה. מה אנחנו רוצים להשיג שם בסופו של יום? עכשיו, האם עצם הפעולה פוגע והורג עוד בחמאס? התשובה היא כן. מצד שני, המחירים פה הם קשים מאוד. זה החל מהמחיר של חיי אדם, מחיר המילואים, המחיר המדיני, מחיר המדינה. ופה ג'באליה זה כבר ג'באליה 4. לדעתי אגב, אנחנו כבר קרוב לזוכם זה 25 הרוגים רק מהמבצע הזה.